שלום, אני שואף להיות תלמיד חכם, לא בשבילי, אלא בשביל השם וישראל עמו, אך איני מצליח. אני לא מוכשר במיוחד. אני רואה חבריי, מאוד מתאמץ, ואיני מצליח. בישיבה אני מרגיש טוב, אבל במשפחה שלי כולם מוכשרים בתורה וקוראים לי עם הארץ. וזה מאוד מייאש. האם יש לי תקנה? תשובה, אתה בחברה טובה. בפרשת השבוע יצא במקרה, לא, שמרתי. פרשת השבוע יש פסוק במשלי כף א' כף, אוצר נחמד ושמן בנווה חכם וכסיל אדם יבלענו. כלומר, אדם חכם, הוא שומר שמן, בוסר נחמד, אבל כסיל אדם, יבלענו, מבזבז אותו. אומרים חז"ל, ילקוט משלי תף תף קוף נון תת, בוסר נחמד ושמן ונווה, חכם זה משה רבינו. וכסיל אדם יבלענו, זה יהושע בן נון. שלא היה בן תורה, והיו ישראל קוראים אותו כסיל. אז אתה בחברה טובה. וגם הרמב"ן אומר בהתחלת פרשת שלח, שהרשימה של המרגלים, זה לפי החוכמה, ויהושע בן נון לא מופיע ראשון, אלא אחרי אחרים ממטה ראובן, מטה שמעון, מטה יהודה, מטה יששכר. ו גם משה רבינו עצמו לא חשב שיהושע בן נון הוא מי יודע מה, שהרי הוא מבקש מריבונו של עולם למנות איש על העדה. פרשת פנחס, איש על העדה שימלא את תפקידו, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר עיניהם רואה. ואומר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון. רש"י, כיוון ששמע משה שאמר לו המקום, תן נחלת צלופחד לבנותיו, אמר, הגיעה שעה שאת בת צרכי שירשו בניי את גדולתי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כך עלתה במחשבה לפניי, כדאי יהושע ליטול שכר. במה זכה יהושע בן נון? חז"ל מביאים את הפסוק, נוצר תאנה יאכל פריה, בגלל שהוא היה, הוא לא מש מן האוהל.
40 שנה הוא לא מש מן האוהל, והיה מסדר ספסלים, אומרים חז"ל, ושוטח מחצלאות על הרצפה, ושם סדין תחת הכיסא של יהושע בן נון, של משה רבינו, ויושב על הסדין על הרצפה. 40 שנה. ולכן הוא זכה. זה הכל. הוא זכה למה? להיות מלך? להיות ראש הסנהדרין? משה קיבל תורה מסיני עם שרה יהושע, כלומר, השושלת, והנביא, ברשימה של 48 נביאים, במסכת מגילה י"ד, רש"י מביא יהושע בן נון. נביא, מלך, ראש הסנהדרין. בזכות מה? בזכות שהוא ישב באוהל. והיה מתבטל למשה רבינו. וביהושע משרתו לא ימוש מן האוהל. וגם אחרי מות משה בספר יהושע בהתחלה, יהושע משרת משה. כלומר, הוא התבטל לגמרי לעומת משה רבינו. ולכן, משה קיבל תורה מסיני, נמסר על יהושע. אחרי יהושע, יהושע לזקנים, היו צריכים הרבה למלא מקום אחד. אבל הוא לבד מילא מקומו של משה רבינו. כי הוא היה משרת משה. משרת אותו לשים מחצלאות, לסדר ספסלים, כפשוטו משרת, ובכלל גם משרת במובן מקשיב ומקשיב ומקשיב ומקשיב. לא שמענו שיהושע בן נון חידש חידושים. יש בבבא קמא תקנות יהושע בן נון, זה משהו אחר. מסתלקים בצידי הדרכים, משום יתדות הדרכים. בחורף יש בליטות, אי אפשר ללכת, מעקם את הרגל, אז מותר לדרוך בקצה של השדה. בסדר. אבל לא חידושים מופלגים. במסכת תמורת את זין עמוד א', בשעה שנפטר משה רבינו, לגן עדן, אמר ליהושע, שאל ממני כל הספקות שיש לך, כי אני הולך למות, לא לך מי לשאול, אז אם יש ספקות, תשאל. אמר ליהושע, רבי, כלום הנחתיך שעה אחת והלכתי למקום אחר. אף פעם לא הלכתי לשום מקום. ולכן שמעתי את הכל, וזוכר את הכל. ולי ספקות. לא כך כתוב? ומשרתו יהושע בן נון לא ימיש מתוך האוהל? מיד תשש כוחו של יהושע ונשתכחו ממנו 300 הלכות. ונולדו לו 700 ספקות. ורצו ישראל להורגו. זה מחליף? מה זה? אמר יהושע בן נון לקדוש ברוך הוא, תגיד לי. לא, אני לא אגיד לך. לא אומרים. אבל הטרד אותם במלחמה. ילכו לצבא, זה... הפסיקו לבלבל במוח לרבנים. אחר כך עתניאל בן קנז החזיר אותם בפלפולו. עתניאל בן קנז, לא יהושע בן נון. אמרו הזקנים,
זה, מי זה, זקנים באותו הדור. אוי לו את הבושה, אוי לו את הכלימה. בני משה כבני החמה, כבני יהושע כבני הלבנה. הוא רק לבנה. הוא רק חוזר על דברי משה רבינו. רק. הזקנים, לא הצעירים. הצעירים לא הכירו את משה רבינו. אז הם אמרו, יהושע בן נון. אבל הזקנים הכירו. כמו כשנבנה בית שני. הצעירים שמחו, והזקנים אמרו, זה בית מקדש, זה פעם, פעם היה בית מקדש. אז יהושע בן נון הוא כוח הלבנה, מכוח החמה. נוצר כתאנה, יאכל פריה. אפילו מי זה אביו, נון? נון אחד. אגב, יש מדרש שאביו הלך להצטגנינים. אמרו לו, הבן שלך, הוא יהרוג אותך ויתחתן עם אשתך. לקח את התינוק, זרק אותו לים. בא דג, נון זה דג, בלה אותו, פלט אותו ליבשה, גדל גדל, ויום אחד מישהו פגש אותו בכביש, והתגרה בו, ואמר, אני ארוג אותך, בלי סיבה רצה להרוג אותו, יהושע בן נון התגונן, הרג אותו בן אדם. באותה מדינה היה מנהג שמי שהורג בן אדם בהגנה עצמי, הוא זוכה לאשתו. קיבל את אשתו, וכשהיא באה אליו, לא זוכר, נשפך ממנה חלב, הוא הכיר שזה אשתו, שזה אמו ולא נגע בה. מה זה מזכיר לכם? אדיפוס. זה אדיפוס הפוך. כי אדיפוס הוא באמת הרג את אביו והתחתן עם אמו. רק המדרש הזה לא היה ולא נברא. זה מדרש גוי. נוצרי או משהו כזה, לא יודע מאיפה הם הגרילו. יש הרבה כאלה, ידוע, שני אחים על הר הבית וזה, ריחמו אחד על השני, ומכירים את הסיפור. אחד היה עם ילדים והיה אני, אחד היה בלי ילדים עשיר, אז זה הביא לו תבואה, זה הביא לו תבואה, נפגשו בהם, התחבקו. אין לזה מקור, זה נוצרי. אבל מה אכפת לי? זה סיפור יפה. מרפת לי אם הוא נוצרי. אבל הסיפור הזה של אדיפוס, זה לא עובר. אז פרויד עשה מזה בישול שלם, שכל בן מקנה, רוצה להתחתן עם אמו, ורוצה להרוג את אביו. וזה נאמר שטויות. שטויות. מישהו פה רצה להרוג את אביו ולהתחתן עם אמו, ירים אצבע. ידעתי. אף אחד. אני לא יודע מה הוא ממציא דברים פה. נתחת להרוג את אביו הזה. אחד מוכן להרוג את שני ההורים כי הם מעצבנים אותו. זה משהו אחר, לא בישיבה הזאת. איזה שטויות של פרויד. כל פנים, הנה סיפור אנטי פרויד. הכל פנים, נון, אנחנו לא מכירים אותו. ויהושע בן נון, לא היה לו ייחוס, מה שנקרא. הוא לא היה ממשפחה חשובה. והיה עם ארץ. הרבה שנים היה עם ארץ. והתרגלו לזה שהוא עם ארץ. והיו קוראים לו עם ארץ גם אחר כך. אבל הוא לא היה עם ארץ. הוא, משה, קיבל תורה מסיני. ומסר על יהושע. מכאן נחמה.
לכל האימהות שיש להם, או אבות גם, שיש להם ילד לא מוכשר, זה לא אומר כלום. וגם נחמה לכל תלמידי הישיבות שהם לא מוכשרים, זה לא אומר כלום. שמות כ"ד י"ג. ויקום משפטים. ויקום משה ויהושע משרתו ויעל משה אל הר אלוהים. אז מה זה ויקום? ויקום משה ויהושע משרתו ויעל משה אל הר אלוהים. אז מה, מי צריך פה יהושע? רש"י. לא ידעתי מה טיבו של יהושע כאן. ואומר אני, חידוש של רש"י, שהיה התלמיד מלווה לרב עד מקום הגבלת תחומי ההר, שאינו רשאי ללך משם והלאה, ומשה ויעל, ומשם ויעל משה לבדו אל הר האלוהים, ויהושע נטע שם אוהלו, ונתעכב שם כל 40 יום. הוא לא יכול לעלות, אבל לא יחזור למחנה. הוא עומד שם, הוא מחכה. שכן מצינו כשירד משה, וישמע יהושע את כל העם ברעו, למדנו שלא היה יהושע עמהם. הוא לא היה בזמן חטא העגל. אחרת היה יודע, היה מונע, לא יודע מה. לא. היה צמוד למשה רבינו ולומד. ולכן, אם אתה לא מוכשר, ידבק בתלמיד חכם. יש פה בישיבה 12 תלמידי חכמים, אם לא טעיתי בחשבון. תדבק. וכל מה שהוא אומר, תחזור, כמו תוכי. גמרנו. אבל למדנו שצריך להיות ילל. זה ילל. הוא שמע כל כך הרבה, שבסוף הוא יודע. אבל צריך לחדש וליצירה. עזוב, לחדש, עזוב, יצירה. תחזור על הדברים של אחרים. יצר יוצר, מה, וזה... אתה לא הרמב״ם, אתה לא הרמב״ן, וזה... תחזור לדברים של אחרים. רוב תלמידי החכמים, הם חוזרים על הדברים של אחרים. ואם יש להם חידוש, הכוונה שמה שגדולי העולם אמרו בתמורה ט' ז', הם מעבירים לבבא קמא י' ב'. מעבירים סברה. וזה מתאים, אפשר להעביר פה. אבל לא המציאו את הסברה הזו. אני לא מדבר על גדולי עולם כמו רב חיים מבריסק, שלקח כל הסברות של קודשין והעביר אותם לנזיקין. אבל הוא באמת היה גאון עולם. אבל הוא, טוב, לעומת הגמרא הוא לא היה גאון עולם. זה בטוח. אז הוא העביר סברות, ולכן... צריך להידבק בתלמיד חכם, ללמוד ממנו גם תורה, גם מידותיו, גם הנהגותיו, וזהו. גמרנו. זה מה שעשה יהושע בן נון. לא משהו מן האוהל. כן. מה? לא. זה לא חייב להיות, כי יכול להיות שהוא גאון עולם. אבל פה השאלה הייתה על התלמיד. איפה הדף של התלמיד היה פה? כתם פז על ספר בראשית, פרי עטו של המקובל הקדוש, רבי שמעון לוי, חבר ביוד ורב חי. הוא אומר, אני לא מוכשר, אני לא מוכשר, אני לא מוכשר. יכול להיות באמת שהוא לא מוכשר. אז מה? אז הוא חוזר על דברי יותר גדולים. משמע, אין דין עשה לך רב. זה בפרקי אבות. פרקי אבות זה לא פסקים, זה עצות עליונות. אבל אחד הוא לא רוצה, הוא לא חייב לעשות לו רב.
יכולת לעשות לו ארבעה רבנים, עשרה רבנים, אף רב. לא, לא בעל גאווה, ענב, צנוע, הכל. אבל הוא לא עושה לעצמו רב. לומד דברי חכמים בחרדת קודש, אבל חסרה לו העצה העליונה הזאת, שבעזרתה גם מי שלא הוא דבק. הרב שלי אמר, אמר, גמרנו. אז אתה, אין לך אופי? לא, אין לי אופי. אין לך יצירתיות? לא. אתה רק יודע לחזור על דבר אחרים? כן. אז אתה תוקי? כן. בסדר? גמרת להליב אותי? אז מה בכך? כל אחד צריך להכיר את מקומו. אז הוא, זה מה? זה למדנו מיהושע בן נון, הדבר הזה. והיא הגיעה למדרגות עילאיות בסוף. זו שאלה אחרת. לא כל אחד מתאים ללמוד תורה כל החיים. זה מוסבר גם באורות התורה. אחד מתאים להיות תלמיד חכם, להיות רב, רם, אחד מתאים להיות נגר, אחד מהנדס חשמל. זה לא עבירה. זה לא אם אדם לומד כמה שנים, אחר כך רוצה מקצוע אחר. זה לא אומר שהוא בוגד וזורקים אותו, הוא לא שווה כלום. אצל החרדים יש גישה כזו, אצל המתנגדים. אצל החסידים לא. הרבה חסידים עובדים. אתה מתבלבל כי הוא הולך עם מעיל ארוך שחור וכובע שחור, אז הוא נראה גדול הדור. אבל הוא נגר. כמובן, כשהוא מנגר הוא מוריד את הכובע ואת המעיל, אבל הוא נגר. הרב אמסלם, הרב חיים אמסלם, כתב חוברת שלא חייבים כולם ללמוד תורה, אפשר ללכת ללמוד מקצוע. קרא לו נס. ניסו להרוג אותו ולא הצליחו. על חוברת כזאת הורגים שם בן אדם. ולא הרגו אותו. אז זה דבריך גומל. אבל הוא צודק. לא, לא, לא כתוב. אבל השואל פה, הוא רוצה להיות תלמיד חכם. זה השאיפה שלו. אבל הוא לא מצליח. זה לא, הוא לא, זה לא זז. אז יש פתרון. גם רבי עקיבא לקח לו 40 שנה עד שהצליח ללמוד, וגם רבי עזר בן הורקנוס, וגם רבן יוחנן בן זכאי. לפעמים לוקח הרבה זמן. לא, לא צריך להתייאש. תראה, אני כבר לומד יומיים ולא הולכתי. ננסה עוד שתי יובלות מהשנה ואחר כך נדון. כן. לדבק זה לא אומר שאתה דבק. אתה מקשיב, יהושע בן נון, מה זה הוא נדבק? הוא לא קבע חברותה עם משה רבינו, אלא הוא לא מש מן האוהל. אז זה לא אומר שמעכשיו אתה תיכנס עם הרב שלך לבית שלו, לאמבטיה שלו וזה שלו. מן האוהל כשהרב מלמד. הוא מקשיב ומקשיב, רושם, מקליט, מסדר, מתקן, וזה, במובן הזה. אפשר גם לפעמים להביא לו כוס מים, אבל זה דבר. יהושע בן נון שטח מחצלאות, לא לרבו, לכל הישיבה. סידר ספסלים, קיפל ספסלים, בסדר. אבל העיקר, משרתו. לא משרתו. העיקר זה לי להקשיב, ולהקשיב הרבה מאוד. להקשיב ולזכור ולסכם ולסדר, עד שבסוף זה נכנס בראש. לא, טוב, סיימנו בשביל כל הבלתי מוכשרים, ישיבה אחרת, ישיבה אחרת, יש הרבה בלתי מוכשרים.
בישיבה הזאת יש לגמרי בלתי מאושרים. טוב, עוד כאן. Eh.